גם זה לא כמו שאומרים, גם בתל אביב כולם רוצים לקבל אותך. באמת, כולם מאוד דואגים לי כל הזמן. עידן יניב, נכון? אני צודק או לא? תעשו כפיים לעידן יניב. עידן יניב שווה סמיילי. שתחייך ככה כל החיים, אמן. בקיצור, גם כשעידן יניב מגיע למסעדה בתל אביב, למעשה כשכל אחד מגיע למסעדה בתל אביב, קודם כל פוגשים את המערכת, נכון? אין דבר כזה בתל אביב, אפילו בית קפה הכי קטן שיש, בלי מערכת. ואז אתה נכנס, ואז מתחיל השאלון. מה שלומך? בפנים או בחוץ? מעשנים או לא מעשנים? תגיד, איפה תרצו לשבת? כמה אתם? בר או שולחן? שולחן גבוה או נמוך? אולי בקורסאות? תרצו לטעום את לבית שלנו? קווה, בירה? רק קולה? דיאט או זירו? קרח ולימון או קרח בלי לימון? אולי לימון בצד? רק לימון? לימון אורגני או רגיל? כלום כבר לא פשוט. ואני רעב, רוצה לאכול. אמרתי, טוב, עזוב אותי, נסע ברחובות לפלאפל. הגעתי לשכונה ברחובות. יוצא אליי חיים, הבחור של הפלאפל. אומר לי, יאללה, מה אחי? ירד על העם? אומר לו, רעב אחי, מת למנה פלאפל. אומר לי, אח שלי, שנייה המערכת יוצאת אליך, סדר לך מקום.